לידינו, בודקים שיש לנו את כל האביזרים, תקע, 2 שקעים, מפסק כפול. אנחנו נפתח את המפסק, פשוט מאוד מרימים את החתיכות למעלה, אפשר להיעזר עם מברג, טסטר, מרימים את זה למעלה, זה 1, זה 2. ומוציאים את כל המסגרת החוצה. טיפה בלחץ, זה יוצא. מניחים בצד, מניחים בצד. אוקיי, אנחנו נפתח את השקעים. שקע ראשון, פותחים. מניחים בצד. שקע שני, פותחים. מניחים בצד. מוציאים את המכסים שיש בתוך השקע. לוקחים את התקע, פותחים אותו גם. מניחים את המכסה בצד, פותחים את הברגים של החבק, של החוטים או של הכבל, ופותחים את הברגים של התקע עצמו, של הפינים, שנוכל לשים את החוט ואחרי זה לסגור. אוקיי, עד עכשיו מובן. בסדר? עכשיו אנחנו נפתח את הברגים של השקעים בצדדים, שנוכל גם להכניס את החוט. פותחים עד שרואים שהלשונית יורדת למטה. אוקיי. יופי. אם נראה מקרוב, נתבונן בשקע עצמו, נוכל לראות שרשום פה N, שזה 0, L, שזה פאזה, והסימן של ההרקה, שרואים אותו פה, 3 קווים שונים אחד מהשני. נעבור לשקע השני, נכין גם אותו, פותחים את הברגים קצת. אוקיי, ועכשיו הכל מוכן, יש לנו את המפסק, גם פה נפתח את הברגים, נכין אותם, פתוח, רואים פה את הבורג. פותחים 1, פותחים 2. אוקיי. יופי. עכשיו נתחיל בעבודה. נתחיל עם הפאזה. ניקח את הפאזה, נקלף את החוט, ניתן פאזה דרך ה-L. בשקע, רואים פה את ה-L, נותנים דרך ה-L. מחברים ל-L, סוגרים את הבורג, סדרים אותו יפה. הלאה. לוקחים את החוט הכחול של ה-N, גם מגלפים אותו, מדברים אותו ל-N, חיברנו ל-N, נסגור את הבורג. יופי, נסדר אותו. יופי. ועכשיו נחבר את החוט של ההרקה, גם כן באותה השיטה, נקלף, טיפה נעקם אותו, נדחוף אותו לחור, ואנחנו נסגור את הבורג. יופי. בשלב זה מה שעשינו, העברנו את הפאזה 0 וההרקה לחוטים האלו לפי הצבעים. עכשיו נסגור את החבק של החוטים, שהחוטים לא יברחו לנו. נסגור בורג 1 ונסגור את הבורג השני שהוא נמצא פה. אוקיי, נסגור את המכסה. ונסגור את הבורג. סגרנו את הבורג. אוקיי, עכשיו בואו נעשה
סידור קטן. עכשיו, 0 והרקה, אמרנו לפי הסרטוט, 0 והרקה באים ישירות לכל שקע. אז אנחנו ניקח הרקה אחת לפה, נגלף, וגם 0 ניקח, אותו דבר, אותו אורך. עכשיו, מה שנעשה, בניגוד לסרטוט, אנחנו פשוט, במקום להוציא מפה את החוט השני, אנחנו נגשר משקע לשקע. זאת אומרת, אנחנו נגשר מזה לזה, ונגשר מזה לזה. ואז למעשה את החוט הזה אנחנו נבטל. את החוט הזה אנחנו נבטל, את זה נבטל, ואת זה נבטל. בואו נגלף. שתי החוטים. נחבר ונכין קודם כל אותם שתי קצוות לחיבור. שנוכל לחבר. עכשיו אנחנו מחברים את ההרקה להרקה ומוציאים עוד קצה אחד של ההרקה. זה ייתן לשקע השני. אוקיי, ומעתקים את הבורג. ניקח את האפס. נחבר אותו לצד של ה-N. רואים פה את ה-N. נחבר אותו ל-N. ניקח עוד חוט שהכנו ונחבר אותו ל-N ונהדק את הבורג. יפה. רואים? שתי חוטים פה, שני חוטים פה. שקע אחד קיבל את ה-0 ואת ההרקה. זה ייתן לשקע השני, 0 והרקה. אנחנו נקצר אותם, לא צריכים את כל האורך הזה. נגלף את שניהם, נעיצה ודחיקה החוצה, נעיצה קלה ודחיקה החוצה. ניקח את השקע השני, נחבר את ההרקה להרקה ונסגור. ניקח את ה-0, נסדר את ההרקה קודם כל, 0 ל-N, רשום פה N, נכניס ונסגור. מה שנשאר לנו למעשה עכשיו זה לקחת את הפאזה שהיא למעשה תיתן לנו פאזה לשקעים. אנחנו משתמשים במפסק שאמרנו, נכין את המפסק. פה הפאזה מהשקע, מהתקע, הולכת ישירות למפסק, לחלק התחתון שלו, לבורג הבודד, שזה הבורג הבודד, יש פה בורג בודד ושתי בורגים למעלה. פה נכנס הפאזה, זה מצב מנותק, כשאני מרים למעלה, הפאזה תעבור מפה לפה. כשאני מרים את זה, היא תעבור מפה לפה. זאת אומרת, מהשקע ייכנס פאזה למטה, לבורג התחתון, אנחנו נסגור אותו. עכשיו נוציא מהמפסק חוט אחד לשקע הזה, חוט שני לשקע הזה. זה חוט ראשון שיצא מפה, נסגור את הבורג, נתחבר לשקע, בצד של ה-L כמובן, יש פה L, רואים את ה-L, נחבר אותו לפה. מחזיקים וסוגרים את הבורג. לוקחים עוד חוט, גולפים אותו, מחברים לבורג השני, שזה המפסק השני כביכול, המגע השני, סוגרים והולכים איתו לשקע השני. מספיק. ונגלף ונחבר אותו לשקע. נסגור. יופי. עכשיו אני יכול לחזור לסרטוט כרגע, לתקן אותו כביכול, לאופציה השנייה. יש לנו פה שקע, יש לנו פה עוד שקע, יש לנו מפסק כפול, שזה מפסק כפול,
אוקיי? ויש לנו את ההזנה. פאזה, אפס והרקה. זה 3 נקודות. מה שעשינו, נתנו 0 לשקע הראשון, גישרנו אותו לשני. נתנו הרקה לשקע הראשון וגישרנו אותו לשקע השני. פאזה הלכנו למפסק, ומהמפסק נתנו פעם אחת לפה, ופעם שנייה נתנו לפה. אוקיי? נבדוק עוד פעם. הרקה הולכת ישירות לשקע, להרקה. מהשקע ההרקה זה הצהוב הולך להרקה השנייה. האפס ישירות בא מהשקע, מהתקע, מתחבר לשקע, ל-N, והחוט השני מה-N ל-N של השקע השני. הפאזה מגיעה ישירות למפסק, ומהמפסק אחד לפה ואחד לפה. אנחנו עכשיו נסגור את השקעים, נסגור אותם. השקע הראשון נסגר, השקע השני נסדר פה את החוטים קצת, יופי. השקע השני גם נסגר. ונסגור אותו, נפעל את הברגים, יופי. נעבור למפסק, אותו דבר, המסגרת למקום שלה, יש קליקים, נעול, זה צד ימין, נעולים, וזה צד שמאל, יופי. צד סידור של החוטים, אפשר טיפה נגלגל אותם שיהיו לנו צמודים. יופי, קיבלנו שני שקעים וקיבלנו תקע. יופי. זה פחות או יותר מעגל חשמלי שמקבל הזנה ושליטה על שני המפסקים. אנחנו עכשיו נבדוק, נלך עם זה לחשמל ונבדוק אם באמת זה עובד כמו שסרטטנו, כמו שביצענו, ונבדוק. עכשיו נלך לשקע החשמל. שקע החשמל פה. פה, שקע החשמל זה פה. פה. שקע החשמל. אנחנו נשתמש בשקע קיים. שיהיה לנו יותר קל. נוציא את זה. נחבר את השקע החשמלי. ניתן הזנה. ניקח מנורת ביקורת לשם העתיקה, אוקיי? מפסיקים למטה, נחבר לשקע הראשון. מנורה אחת, ונחבר לשקע השני. תודה רבה לעוזר שלי, תודה. ונחבר מנורה לשקע השני. אוקיי. מפסק ראשון מדליק מנורה, מפסק שני מדליק מנורה שנייה, אוקיי? עוד פעם, מפסק ראשון מדליק מנורה אחת, מקבל, מפסק שני מדליק מנורה שנייה. רוצים את שניהם מדלקים. אוקיי? זהו מעגל שרוצים לעשות כמפסק לכל שקע. תודה רבה לכם, וניפגש בשיעור מספר 2. ביי ביי.